שלום, אנחנו כאן על הסט של אלישה, אני קוראים אירמי, ואתם מוזמנים לצפות בקסם, הקסם שנקרא קולנוע, הקסם שנקרא טלוויזיה. מה קורה, זוכרת אותי? הנה מלי לוי. תצלם אותה. היי מלי, מה קורה? היי, אני שני, המורה הכי מושלמת בבית ספר. אני אכנס עכשיו לתוך הכיתה, כי אני קראתי מספיק טקסט, ואני מספיק מוכנה. זה היה דיבוב מצחיק עם מלי לוי. היי, הנה מלי לוי. מה קורה? תביא ענב. כל ענב זהב. אני לא, אני מפריע לך, את... את קצת נדחף, אבל בסדר. אין לי בעיה, אני יכול לשאול אותך כמה שעות ואת יכולה להיות בטלפון, את יכולה לאכול ענבים. יש לך אפליקציות? קצת. אוקיי, מלי, יש לי רעיון לאפליקציה ותגידי לי אם את חושבת שזה יכול לעבוד. יאללה, אבל תביא ענב. אוקיי, זה אפליקציה, זה כמו פייסבוק, רק, שזה רק של תמונות ווידאוים וזהו. גאון. כן, עיר מגרם. גאון, אבל עלו על זה לפניך. חכי פה שנייה, תקחי את המיקרופון. לא, בא לי, כאילו, נחמד לי ככה. אז רגע, תספר לי קצת על התוכנית שלכם, הנדחפים. הנדחפים זו תוכנית יומית, כל יום בערוץ הידים. בשלוש, בשידור חי. אה. כן. יופי. מה? מגניב. קורה. אחלה. איך? אז מה? הולך. עם? התוכנית. אני משחקת את שני, שהיא המורה האהובה. האהובה על כולם. מגניב מאוד. ומה הסוד הכי כמוס שלך? למה שאני אגיד אותו? מה הסוד הכי כמוס שלך? שאני חושב שאני מפתח איזה סוג של שפעת קשה. ביי. אני חושב שהיא אוהבת בי.